הכלי שלנו השבוע הוא גיטרת רזונטור של ריקורדיקי. הגיטרה בנויה כולה מעץ מאנגוני והפרדבורד מרוזוד. הצוואר הוא עגול ומאפשר נגינה רגילה כמו גיטרה אקוסטית. הרזונטור הוא מטיפוס הכביש, כמו גיטרות הדוברו המקוריות, ושישה מפתחות גרובר אשר שומרים על הכיוון. את גיטרת הרזונטור ועוד אביזרים יהודיים נוספים ניתן למצוא במיוזיקל ספייסס. ועכשיו נקשיב למומחה שלה. ערב טוב, אני נמצא כאן בפסטיבל הבלוז בתל אביב. אני קל עם לייזר לויד, ערב טוב. ערב טוב. אז מה אנחנו הולכים לשמוע היום בערב? היום זה הופעה לייזר לויד, שזה מוזיקה רוץ, אמריקנה, בלוז, רוק, סייקדליק, הכל, קאנטרי קצת. נשמע מאוד מעניין. אז בוא תספר בבקשה על הפדל בורד שלך. כן, להגיד לכם את האמת, הפדל בורד שלי כל זמן משתנה. אני מחפש כמו... אין סוף של סאונד, אז אני הרבה פעמים מחליפים ומאוהב, אבל בינתיים יש לי איזה וואווה מיני וואה שאני משתמש. הפדל הבא שזה מישהו בנה קוסטום שופ, איזה פדל של קינג אוף טון, זה קופי של קינג אוף טון עם שינויים שרציתי בשביל כזה פריאמפ בוסט. זה קופי של אנלוג מן, קינג אוף טון. כן, כן, הייתי, אני חבר של אנלוג מן לפני הרבה שנים, הוא מביא לי פדלים, היה כמה דברים שרציתי לשנות. ואחר כך זה מגיע ל... יש חברה בטקסס, אוסטין טקסס, שאוהבים אותי, קוראים לזה Square Amps. הם בונים מקברים של... בתוך רדיות ישנות, וגם בנהל פדלים. This is the scenic view. זה כמו בילי גיבינס, Fuzz Overdrive. ZZ Top. ZZ Top כזה. ואחר כך יש לי מהחברה המיני הזה, יש מה שקוראים את הצ'אנק. אז זה מה אני אוהב, שזה בין אוברדרייב לדיסטורשן, ומאוד, יש לו עוד רגישות כזה. אחר כך יש לי איזה גרין דילי, אנלוג דילי, יש איזה אקו שאני משתמש, של פאב. הפלינט פדל, הסטריימן, אני אוהב את הפלינט, שזה ריבר וגם טרמלו. יש לי אדיטו, שזה, אני משתמש את הבוס טונר, ואחר כך יש לי AB בוקס בשביל אקוסטי שלי. ומה אתה משתמש במיין ליד שלך? מיין ליד, אני אוהב נקי עם המגבר. ועם איזה מגבר אתה משתמש? זה, המגבר, קוראים את זה ג'ם. זה, אני חושב זה מגרמניה משנות שנות 60. זה משהו מנורות. כל הדיסקים של אריק איינשטיין השתמשו את המגבר הזה. הגיטרות שלי זה גם משתנה כל הזמן. אני משתמש, הכי אוהב, קוראים את זה הוויל. של לגרנג' גיטארס. זה חברה, לא תאמין, ישראלי. בכל העולם גובנים משהו קוראים את זה הוויל. אז אני, יש לי כל הווידאוים שלי של מיליונים צפיות עם הגיטרות שלהם, יש ברכה שם, משהו מיוחד. זה עם שתי P90s כזה. בונים לי אחד עכשיו חדש עם ביגסבי, שתי P90 עם ביגסבי. זה בין גיבסון לטלקסטר כזה. וגם יש איזה סטרט, אני מאוד אוהב, סטרט של ג'ימי וון. דגם ג'ימי וון עשו בשנות ה-90. כן, אבל הפיקאפים של ג'ימי וון הם יותר קצת חם מרגיל. זה הקטע של הגיטרה הזה. ויש לי עוד גיטרה ישנה שעושה סלייד עליה משנות ה-60. זה משהו מרומניה. משהו מיוחד שמשתמש לסלייד. ויש לי גיטרה אקוסטי, זה... אלוורז ישן של DY90, שזה קופי של מרטין D45.
אלוורז יאירי או רק אלוורז? כן, יאירי של שנות ה-80. תודה לך על הזמנך. תודה רבה לכם. והופעה נעימה. תודה רבה, כיף להיות פה. ביי.